פרק ח. אז יקהל שלמה את זקני ישראל, את כל ראשי המטות, נשיאי האבות לבני ישראל, אל המלך שלמה ירושלים, להעלות את ארון ברית אדוני, מעיר דוד היא ציון. ויקהלו אל המלך שלמה כל איש ישראל בירח האיתנים בחג, הוא החודש השביעי. ויבואו כל זקני ישראל, ויישאו הכהנים את הארון, ויעלו את ארון אדוני, ואת אוהל מועד, ואת כל כלי הקודש אשר באוהל, ויעלו אותם הכהנים והלוויים. והמלך שלמה וכל עדת ישראל הנועדים עליו איתו לפני הארון, מזבחים צאן ובקר, אשר לא יספרו ולא יימנו מרוב. ויביאו הכהנים את ארון ברית אדוני אל מקומו, אל דביר הבית, אל קודש הקודשים, אל תחת כנפי הקרובים. כי הקרובים פורסים כנפיים אל מקום הארון, ויסוקו הקרובים על הארון ועל בדיו מלמעלה, ויעריכו הבדים, ויראו ראשי הבדים מן הקודש על פני הדביר, ולא יראו החוצה, ויהיו שם עד היום הזה. אין בארון רק שני לוחות האבנים, אשר הניח שם משה בחורב, אשר קראת אדוני עם בני ישראל, בצאתם מארץ מצרים. ויהי בצאת הכהנים מן הקודש, והענן מלא את בית אדוני. ולא יכלו הכהנים לעמוד לשרת מפני הענן, כי מלא כבוד אדוני את בית אדוני. אז אמר שלמה, אדוני אמר לשכון בערפל, בנו בניתי בית זבול לך, מכון לשבטך עולמים. ויסב המלך את פניו, ויברך את כל קהל ישראל, וכל קהל ישראל עומד. ויאמר, ברוך אדוני אלוהי ישראל, אשר דיבר בפיו את דוד אבי ובידו מילה לאמור. מן היום אשר הוצאתי את עמי, את ישראל ממצרים, לא בחרתי בעיר מכל שבטי ישראל לבנות בית, להיות שמי שם, ואבחר בדוד, להיות על עמי ישראל. ויהי עם לבב דוד אבי לבנות בית לשם אדוני אלוהי ישראל. ויאמר אדוני אל דוד אבי, יען אשר היה עם לבבך לבנות בית לשמי, הטיבות כי היה עם לבבך. רק אתה לא תבנה הבית, כאם בנך היוצא מחלציך, הוא יבנה הבית לשמי. ויקם אדוני את דברו אשר דיבר, ואקום תחת דוד אבי, ואשב על כיסא ישראל, כאשר דיבר אדוני, ואבנה הבית לשם אדוני אלוהי ישראל. ואשים שם מקום לארון, אשר שם ברית אדוני, אשר קראת עם אבותינו בהוציאו אותם מארץ מצרים. ויעמוד שלמה לפני מזבח אדוני נגד כל קהל ישראל, ויפרוס כפיו השמיים, ויאמר, אדוני אלוהי ישראל, אין כמוך אלוהים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, שומר הברית והחסד לעבדיך, ההולכים לפניך בכל לבם. אשר שמרת לעבדך דוד אבי
את אשר דיברת לו, ותדבר בפיך, ובידך מילאת כיום הזה. ועתה, אדוני אלוהי ישראל, שמור לעבדך דוד אבי את אשר דיברת לו לאמור, לא יכרת לך איש מלפני, יושב על כיסא ישראל, רק אם ישמרו בניך את דרכם ללכת לפני, כאשר הלכת לפני. ועתה, אלוהי ישראל, יאמן נא דברך אשר דיברת לעבדך דוד אבי. כי האומנם ישב אלוהים על הארץ, הנה השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך, אף כי הבית הזה אשר בניתי, ופנית אל תפילת עבדך ואל תחינתו, אדוני אלוהי, לשמוע אל הרינה ואל התפילה אשר עבדך מתפלל לפניך היום. להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה לילה ויום, אל המקום אשר אמרת יהיה שמי שם, לשמוע אל התפילה אשר יתפלל עבדך אל המקום הזה. ושמעת אל תחינת עבדך ועמך ישראל אשר יתפללו אל המקום הזה, ואתה תשמע אל מקום שבתך אל השמיים, ושמעת וסלחת. את אשר יחטא איש לרעהו ונשבו עלה להעלותו, ובא עלה לפני מזבחך בבית הזה. ואתה תשמע השמיים, ועשית ושפטת את עבדיך להרשיע רשע, לתת דרכו בראשו, ולהצדיק צדיק, לתת לו כצדקתו. והנגף עמך ישראל לפני אויב אשר יחטאו לך, ושבו אליך והודו את שמך, והתפללו והתחננו אליך בבית הזה. ואתה תשמע השמיים, וסלחת לחטאת עמך ישראל, והשבותם אל האדמה אשר נתת לאבותם. בהעצר שמיים ולא יהיה מטר, כי יחטאו לך, והתפללו אל המקום הזה והודו את שמך, ומחטאתם ישובון כי תענם. ואתה תשמע השמיים, וסלחת לחטאת עבדיך ועמך ישראל, כי תורם את הדרך הטובה אשר ילכו בה, ונתת מטר על ארצך אשר נתת לעמך לנחלה. רעב כי יהיה בארץ, דבר כי יהיה, שדפון ירקון, הרבה חסיל כי יהיה, כי יצר לו אויבו בארץ שעריו, כל נגע, כל מחלה, כל תפילך, כל תחינה, אשר תהיה לכל האדם, לכל עמך ישראל, אשר ידעון איש נגע לבבו, ופרס כפיו אל הבית הזה. ואתה תשמע השמיים מכון שבתך, וסלחת ועשית, ונתת לאיש ככל דרכיו, אשר תדע את לבבו, כי אתה ידעת לבדך את לבב כל בני האדם. למען יראוך כל הימים אשר הם חיים על פני האדמה, אשר נתת לאבותינו. וגם אל הנוכרי אשר לא מעמך ישראל הוא, ובא מארץ רחוקה למען שמך, כי ישמעון את שמך הגדול, ואת ידך החזקה, וזרועך הנטויה,
ובא והתפלל אל הבית הזה, אתה תשמע השמיים מכון שבטך, ועשית ככל אשר יקרא אליך הנוכרי, למען ידעון כל עמי הארץ את שמך, ליראה אותך כעמך ישראל, ולדעת כי שמך נקרא על הבית הזה אשר בניתי. כי יצא עמך למלחמה על אויבו, בדרך אשר תשלחם, והתפללו אל אדוני דרך העיר אשר בחרת בה, והבית אשר בניתי לשמך. ושמעת השמיים את תפילתם ואת תחינתם, ועשית משפטם. כי יחטאו לך, כי אין אדם אשר לא יחטא, וענפת בם, ונתתם לפני אויב, ושבום שוביהם אל ארץ האויב, רחוקה או קרובה. והשיבו אל ליבם בארץ אשר נשבו שם, ושבו והתחננו אליך, בארץ שוביהם לאמור, חטאנו והעווינו, רשענו. ושבו אליך בכל לבבם ובכל נפשם בארץ אויביהם אשר שבו אותם, והתפללו אליך דרך ארצם אשר נתת לאבותם, העיר אשר בחרת והבית אשר בניתי לשמך. ושמעת השמיים מכון שבטך את תפילתם ואת תחינתם, ועשית משפטם. וסלחת לעמך אשר חטאו לך, ולכל פשעיהם אשר פשעו בך, ונתתם לרחמים לפני שוביהם וריחמום. כי עמך ונחלתך הם, אשר הוצאתם ממצרים מתוך כור הברזל, להיות עיניך פתוחות אל תחינת עבדך ואל תחינת עמך ישראל, לשמוע עליהם בכל קוראם אליך. כי אתה הבדלתם לך לנחלה מכל עמי הארץ, כאשר דיברת ביד משה עבדך, בהוציאך את אבותינו ממצרים, אדוני אלוהים. ויהי כחלות שלמה להתפלל אל אדוני את כל התפילה והתחינה הזאת, קם מלפני מזבח אדוני מקרוע על ברכיו, וכפיו פרוסות השמיים. ויעמוד ויברך את כל קהל ישראל, קול גדול לאמור, ברוך אדוני אשר נתן מנוחה לעמו ישראל, ככל אשר דיבר, לא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב אשר דיבר ביד משה עבדו. יהי אדוני אלוהינו עמנו כאשר היה עם אבותינו, אל יעזבנו ואל יתשנו. להטות לבבנו אליו, ללכת בכל דרכיו, ולשמור מצוותיו וחוקיו ומשפטיו, אשר ציווה את אבותינו. ויהיו דברי אלה אשר התחננתי לפני אדוני, קרובים אל אדוני אלוהינו, יומם ולילה, לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל, דבר יום ביומו. למען דעת כל עמי הארץ, כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד. והיה לבבכם שלם עם אדוני אלוהינו, ללכת בחוקיו ולשמור מצוותיו כיום הזה. והמלך וכל ישראל עמו, זובחים זבח לפני אדוני. ויזבח שלמה את זבח השלמים אשר זבח לאדוני, בקר 22,000, וצון 120,000. ויחנכו את בית אדוני
המלך וכל בני ישראל. ביום ההוא קידש המלך את תוך החצר אשר לפני בית אדוני, כי עשה שם את העולה ואת המנחה ואת חלבי השלמים, כי מזבח הנחושת אשר לפני אדוני קטון מהכיל את העולה ואת המנחה ואת חלבי השלמים. ויעש שלמה ועת ההיא את החג וכל ישראל עמו, קהל גדול מלבו חמת עד נחל מצרים לפני אדוני אלוהינו, שבעת ימים ושבעת ימים, 14 יום. ביום השמיני שילח את העם ויברכו את המלך, וילכו לאוהליהם שמחים וטובי לב על כל הטובה אשר עשה אדוני לדוד עבדו ולישראל עמו.